מועדים לשמחה, חברים יקרים, אנחנו נמצאים כבר בעיצומו של חול המועד פסח. ברוך השם, זכינו לחגוג את ליל הסדר כהלכתו, בקביעות הנדירה והמיוחדת של השנה, שזה יצא לנו במוצאי שבת. כשאנחנו יודעים, דיברנו על זה שהפעם הבאה שיצא לנו ליל סדר במוצאי שבת, זה יצא רק עוד 20 שנה, בשנת תת"ה, 2045, הקדוש ברוך הוא יברך את כולנו באריכות ימים ושנים טובות. אבל נספר משהו קצר על הקביעות הזאת של השנה. אנחנו יודעים מה שאומרים לנו חז"ל, שלא נקבעו שבתות וימים טובים לישראל, אלא לעסוק בהם בדברי תורה. אז נאמר משהו קטן על חג הפסח המיוחד של השנה. מספרת הגמרא במסכת פסחים, שבזמנים עברו הקביעות הזאת של ליל הסדר שחל במוצאי שבת הייתה עוד יותר נדירה ממה שיש לנו היום. היום אנחנו יודעים שיש לנו לוח שנה עברי, אז כבר אנחנו יכולים לצפות ולדעת מתי הפעם הבאה שיצא ליל הסדר במוצאי שבת, עוד 20 שנה ואחרי זה עוד כך וכך שנים וכך וכך הלאה. אפשר לצפות ולראות עוד מאות שנים קדימה. אבל בזמן הסנהדרין, בזמן בית המקדש, אז אנחנו יודעים, היינו מקדשים את החודש, על פי הראייה היו שני עדים שהיו באים לסנהדרין, ומעידים שהם ראו את מולד הלבנה, וככה חכמי ישראל היו קובעים את ראשי החודשים. והגמרא מספרת שחכמי ישראל היו משתדלים מאוד לסדר, שלא תצא הקביעות הנדירה הזאת, של ליל הסדר במוצאי שבת. כמה שראינו השנה שזה היה מורכב ומסובך יחסית, בדיקת חמץ ביום חמישי ושריפת חמץ ביום שישי ובשבת עם סעודות השבת ותפילה מוקדמת וכו'. בזמן בית המקדש זה היה עוד יותר מסובך, כי בזמן בית המקדש ערב פסח שחל בשבת היו צריכים להקריב את קורבן פסח, ולכן חכמי ישראל היו משתדלים כמה שהם יכולים שערב פסח לא יחול בשבת. מספרת הגמרא ששנה אחת לא הייתה ברירה, וכך יצא עם כל הקביעות והעניינים, ופעם אחת ערב פסח כן חל בשבת. באו חכמי ישראל והסתפקו. רגע, ערב פסח חל בשבת? מתי הפעם האחרונה שקרה כזה דבר? אחד המפרשים אומר שאולי 100 שנה זה לא היה. ובאו ושאלו מה עשו בפעם הקודמת, שאלו מי הזקנים, מי החברים שהיו, לא 20, לא, המון שנים שזה לא היה, ולא היה עד מהפעם הקודמת שיבוא ויעיד מה היה בפעם הקודמת שכך נהגו, שפסח חל בשבת. מה השאלה הגדולה? כל בני ישראל בערב פסח מגיעים לבית המקדש, להקריב את קורבן פסח. כל משפחה הייתה מביאה את הקורבן שלה, ואחרי זה, עד חצות הלילה, צריכים לסיים את כל הכבש, את כל הקורבן. ונשאלת השאלה, האם קורבן פסח אפשר להקריב אותו בבית המקדש בשבת? תבואו ותשאלו, מה זאת אומרת? הרי כל שבת בבית המקדש היו מקריבים קורבנות. קורבן תמיד היו מקריבים כל שבת. קורבן שחרית, קורבן מנחה. אז מה זאת אומרת? למה שיהיה בעיה להקריב את קורבן פסח בשבת בבית המקדש? אלא שההלכה אומרת, כך אומרת לנו התורה, שיש שני סוגי קורבנות. יש קורבן יחיד, יש קורבן ציבור. קורבן תמיד שהיו מקריבים בשבת בבית המקדש הוא קורבן ציבור. כל עם ישראל היו שותפים בקורבן הזה, כל אחד היה נותן פורטה, וכך היה מתכנס כסף להקריב קורבן תמיד כל יום, שחרית ומנחה, בשביל כל עם ישראל, וכך היו כל קורבנות הציבור, קורבנות שכל עם ישראל היה שותף בהם, ומקריבים קורבן אחד בשביל כל עם ישראל. לעומת זאת יש קורבנות אחרים שהם קורבנות יחיד, כמו קורבן תודה וקורבן חטאת. בן אדם רוצה לנדב מעצמו לבית המקדש איזשהו קורבן, קורבן שהוא קורבן אישי, פרטי, וקורבנות כאלה לא היו מקריבים בשבת, היו מקריבים אותם רק בימי חול. וכאן באו חכמי ישראל והסתפקו ושאלו, רגע, קורבן פסח הוא קורבן יחיד או קורבן ציבור? מצד אחד כל עם ישראל מגיע בערב פסח להקריב את קורבן פסח בבית המקדש, אבל מצד שני כל אחד בסוף לוקח את הקורבן ואוכל את הקורבן הזה במשפחה שלו לבד, הם באופן עצמאי. אז רגע, אז מה נחליט? קורבן פסח זה קורבן יחיד או קורבן ציבור? אם הוא קורבן יחיד, אז אי אפשר להקריב אותו בשבת, צריך להקדים ליום שישי, אולי ליום חמישי. אבל אם קורבן פסח הוא קורבן ציבור, אז אפשר להקריב אותו, כמו כל שנה, בבית המקדש, אף על פי שערב פסח חל בשבת. באו חכמי הסנהדרין, חכמי ישראל, והסתפקו ושברו את הראש על הסוגיה, ולא הצליחו להביא הכרעה, לא הצליחו להחליט. ישבו אז בראשות הסנהדרין חבורה של חכמים, משפחה שקראו להם בני ביתרה, והם לא הצליחו להגיע למסקנה. עד שהגיע אחד שהיה עני מרוד, אדם פשוט, אף אחד לא הכיר, קראו לו
כולנו יודעים אותו היום, הלל הזקן, שהיה עני מרוד, הגיע מבבל ולא היה לו כסף אפילו להיכנס לבית המדרש. הגיע לחכמי הסנהדרין ואמר להם, מחילה מכבודכם, יש לי סברה לומר. על קורבן תמיד, אומר הפסוק, צב את בני ישראל ואמרת עליהם, את קורבני לחמי לישי, ריח ניחוחי, תשמרו להקריב לי במועדו. על קורבן תמיד נאמר במועדו, וגם על קורבן פסח, גם נאמר המילה בפסוק במועדו. גזרה שווה במועדו, כמו שקורבן תמיד הוא קורבן ציבור, כשמקריבים אותו במועדו והוא דוחה שבת, ככה גם קורבן פסח, גם עליו נאמר במועדו, מכאן הוכחה וראיה שקורבן פסח גם הוא קורבן ציבור, שצריך להקריב אותו במועדו גם אם הוא דוחה שבת. באו חכמי הסנהדרין ואמרו, איזה גאונות אדירה, איזה אור נפלא, הלל הזקן, איזה יופי של דברים. הורידו מעליהם את גלימת נשיאות הסנהדרין ושמו עליו על הלל הזקן, ומאותו יום, כך מספרת לנו הגמרא, הלל הזקן ישב בנשיאות הסנהדרין, האיר וזרח בעולם אורו הגדול של הלל הזקן, לימים הלל הזקן תיקן את לוח השנה העברי, וממנו יצא שושלת של נשיאים, יצא רבן גמליאל, רבן שמעון בן גמליאל, ונינו רבי יהודה הנשיא, שעליו אמרנו בליל הסדר, 6 מי יודע, 6 סדרי משנה שכתב לנו רבי יהודה הנשיא. אבל כאן אנחנו צריכים שנייה להתעכב ולשאול מה עומד פה מאחורי הדברים. בסדר, אז הלל הזקן אמר איזשהו חידוש יפה. דבר ראשון, חכמי הסנהדרין לא יכלו לחדש את החידוש הזה לפניו, ובוא נגיד שכן, והלל הזקן חידש פה איזה חידוש עצום, בגלל התשובה היפה הזאת, נתנו לו את נשיאות הסנהדרין. מה עומד פה מאחורי, מה הסוד מאחורי הדברים? אומר הרבי דבר נפלא ועצום ומיוחד. אומר הרבי שהלל הזקן לא נתן סתם תשובה. הוא האיר לעולם אור חדש ואור מיוחד שלא היה קיים בעולם לפני זה. מה באו חכמי הסנהדרין ואמרו? הם לא יכלו לומר, התקשו. אמרו, רגע, את קורבן פסח כל משפחה עושה לבד, בבית שלה, בליל הסדר שלה. אם נסתכל היום, כל משפחה עושה ליל סדר. אז לכל משפחה יש את המאכלים שלה, ואת המנגינות שלה, ואת הסיפורים שלה. כל משפחה חוגגת ליל סדר שונה מהמשפחה שליד. בבניין אחד יש המון משפחות, וכל משפחה חוגגת ליל סדר בסגנון מאוד שונה מהמשפחה השנייה. באו חכמי הסנהדרין ואמרו, זה לא אחדות. אי אפשר לקרוא לזה ציבור. כל משפחה אוכלת לבד, ולכן מה? התקשו, לא יכלו להגיד שיש פה אחדות, שיש פה ציבור אחד. ולכן לא יכלו לבוא ולומר שקורבן פסח הוא קורבן ציבור. אם כל משפחה אוכלת את הקורבן הזה לבד, ועושה את זה כמנהגה, וכמו שעובר אצלה מדורי דורות. בא הלל הזקן, וצפה למרחוק. ראה פני עתיד, ואמר, רגע, עכשיו בדור שלנו, הרומאים, באותו דור, התחילו כבר לשלוח שליחים לארץ, והתחילו להשתלט פה על המצב, וראה הלל הזקן פני עתיד, ראה שעם ישראל הולך להתפזר בין כל הגלויות. ואומר הלל הזקן, רגע, זה שבעם ישראל יש כל כך הרבה עדות, וקהילות, וסגנונות, ומשפחות, ומנגינות שונות, זה לא מינוס, זה פלוס. האחדות הזאת היא לא רק כשכולם אותו דבר. האחדות הזו היא דווקא כשיש מגוון גדול. היא דווקא כשיש סוגים שונים מאוד בכל עם ישראל. ואף על פי כן, למרות שכל המשפחות בעם ישראל משפחות שונות, ועם מנהגים שונים, ועם סיפורים שונים, ועם מאכלים שונים, אף על פי כן, כשבאים כולם ביחד לבית המקדש, להקריב את קורבן פסח, נכון, כל אחד תכף יחזור לאכול את קורבן פסח במשפחה שלו, במנהגים שלו, אבל כאשר כולם באים לבית השם, כולם באים להקריב את קורבן פסח בבית המקדש, זה האחדות הכי גדולה, וכשיש מגוון גדול בעם ישראל, זה לא המינוס שלנו כאומה, זה פלוס גדול, שיש מרקם, מגוון כל כך גדול של עדות וחוגים וקהילות, וכל אחד מביא את הצבעוניות שלו, ואת הצבע ואת היופי שלו. ככה, כאשר מתאחדים ביחד, זוכים אף על פי כן לחגוג את כל הפסח, משפחה, לחגוג את ליל הסדר כהלכתו, זה האחדות הכי גדולה של עם ישראל, וזה היופי של האומה הנפלאה שלנו, עם ישראל, ולכן אומר הלל הזקן, שראה פני עתיד, חזה מה שהולך לקרות,
ואמר, זה האחדות הנפלאה שיש לנו לעם ישראל, ולכן ראו חכמי הסנהדרין שיש פה איזשהו אור חדש, שאנחנו, אנשי הדור הישן, לא כל כך מצליחים לראות אותו. הלל הזקן, הוא האיש החדש הזה, עליו אנחנו ניתן את נשיאות הסנהדרין, ולכן ממנו יצא שושלת של רבנים, עד רבי יהודה הנשיא, שאמר עת לעשות להשם יפרו תורותיך, וכתב את התורה שבעל פה, את 6 סדרי משנה. אז ברוך השם, אנחנו נמצאים, זוכים, לחגוג את חג הפסח כהלכתו. כל משפחה זכתה בבית שלה, לחגוג את המסורת שיש במשפחה, בעדה, בקהילה שלה, עם המאכלים המיוחדים של חג הפסח, עם המנגינות ועם הסיפורים ועם הפיוטים. אז ברוך השם, זה היופי וזה הדבר הנפלא שלנו, של עם ישראל, ואנחנו צריכים להיות גאים כל כך במסורת שעוברת מדור לדור, ובעזרת השם נזכה בזכות והגדת לבנך הזה, כל הסיפורים וכל החוויות וכל הניגונים שאנחנו מעבירים לילדים שלנו, והם בעזרת השם יעבירו לבנים ולנכדים שלהם, ובעזרת השם נזכה ששרשרת הדורות של עם ישראל תמשיך ותוליך, וכמו שעם ישראל חי כבר אלפי שנים, ככה בעזרת השם עם ישראל יחיה עוד לנצח נצחים, ועד לשנה הבאה בירושלים הבנויה, של נזכה לא רק לדבר על קורבן פסח, אלא גם לחגוג את קורבן פסח כהלכתו בבניין בית המקדש השלישי במהרה בימינו. מועדים לשמחה, חגים וזמנים לששון. כל טוב חברים.